אבל בלי לפגוע בעדן, הזוכה הגדולה באמת של אמש הייתה מישהי אחרת. השופטת שירי מימון הייתה הזמרת הכי גדולה מכל מתמודד או שופט ששר אמש על הבמה, והפרס הגדול הוא שלה. כפי שדיווחנו כאן אמש ראשונים, שירי תככב בקרוב בתפקיד ראשי בברודווי במחזמר שיקגו, 15 שנים אחרי שהיא השתתפה בעצמה בגמר כזה נגד נינט. נינט! וסיימה רק במקום השני. רק שעל התפקיד עוד אסור לה לגמרי לדבר. שאני אתחיל לשיר לך ו-all that chance. אה, קבלתי? לא, לא יודע, זה לא הספיק לי. אבל את התקבלת. אני לא יכולה לדבר על זה, אני יודעת שאתם פרסמתם את זה. ואני לא יודעת איך להתמודד עם זה כרגע. עוד מעט, בשורה משמחת. זה מדהים, באמת, אבל אני לא יכולה לדבר על זה. באמת, זה משהו שהוא לא... כוח רבע.